עדכוני חדשות, עדכוני מניות, הזדמנויות חדשות שצצות וכמובן איזה גרף הוא הגרף הכי חשוב לכולנו לחצי שנה הקרובה. מוכנים לזה? קדימה. מתחילים! מה המצב חברים? תודה שחזרתם, ברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים. אני מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה בצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שראו בווידאו הזה, לדעתי בלבד, אינה המלצה לפעולה, אני לא יועץ פיננסי, אלא רק דמות ביוטיוב. כן, אותו יוטיוב שאתם נרשמים, וזה כל כך כיף לראות כל בוקר, כל צהריים וכל ערב, איך הערוץ גדל ויש לנו עוד ועוד אנשים שנהנים מהתוכן, ומהקהילה, ומהתגובות שאתם רושמים לי פה, זה ממש ממש כ איך נרשמים? פשוט הולכים לכפתור הסאבסקרייב, לוחצים עליו, מיד אחרי זה מופיע פעמון, מעבירים אותו להכל ואז מקבלים התראה. כל בוקר כשאני מעלה וידאו חדש, יש פה מעל 150 וידאוים שונים, בכל מיני נושאים. חשוב לראות אותם על הבוקר. למה חשוב? כי כל מיני עדכונים שנדבר עליהם עוד מעט, שאני מעלה בוידאו, לפעמים קורים, וגם לפעמים לא. וכמובן אם אתם רוצים להצטרף לקהילה שבה מדברים הרבה יותר המון בדיסקורד, מדברים, מתייעצים, כל מיני ניתוחים טכניים, כל מיני הסתכלויות על מניות וכולי, זאת הזדמנות מצוינת ללכת לפטריון שכמובן הלינק יופיע בתגובה פה למטה, לבחור את אחד המסלולים שמתאים לכם, המסלולים לפחות חלקם עדיין במבצע, יש עוד כמה מקומות. Uh, במחירי המבצע ויש סיכוי שאני אפילו אגדיל uh, את כמות המקומות כי באמת ככל שיצטרפו יותר אנשים ככה הקהילה רק תוכל לגדול. יש לנו גם לייבסטרימים יהודיים וגם עדכונים על כל קנייה ומכירה ובכלל הרבה מאוד דיונים ושבוע הבא ביום רביעי יש לנו אפילו לייבסטרים לקהילה שבו נעבור על ניתוח טכני איך בעצם מנתחים גרפים וכולי וכמובן יש לנו את אותם התראות ובוטים של טרדיטיקס שעוזרים לנו לנבא מה עומד לקרות בשוק. טוב, בואו נתחיל עם חדשות, והרבה מכם, באמת, באמת, קמתי בבוקר וראיתי את כל התגובות שדאגו לשלומי ולהצפות, ובאמת, אפשר לראות, הסופה שנקראת עאידה תקפה את ניו ג'רזי בצורה מאוד מאוד חזקה, היו אפילו מקומות שזיהו בניו ג'רזי טורנדו. לא, לא נשמע כדבר הזה. בניו יורק אפשר לראות את תמונות ההצפות בסאבווי, אנשים בורחים, עולים. הבית ספר של הילדים שלי, בית ספר התיכון, הוא צף, וחודשיים לפחות עכשיו עוד ימשיכו ללמוד מהבית במקום ללכת לבית ספר. בקיצור, בלאגן שלם, אבל בינתיים איפה שאני מקליט שנמצא בבייסמנט, יבש, ואפשר להמשיך להקליט ולהעלות את התכנים, אז תודה לכל מי שדאג. חברות המכוניות לא עוברות תקופה קלה. פורד, ומי שראה את הוידאו, אתם יודעים מה, בואו נחזור אחורה לערוץ שבעצם העליתי פה, אני מודאג. לפני שבוע אמרתי, תקשיבו, הם לא מוכרים רכבים, יהיה להם בעיה? אז כן, גם פורד הבינו שכשלא מוכרים רכבים, מה לעשות? יורדים ב-33% בכמות המסירות ובכמות המכירות. הם כרגע מאשימים את הצ'יפ שורטג', עוד שנייה נראה מה קטי ווד חושבת על זה, אבל זה פורד. לא בשורה טובה, ולא נראה כרגע שה... שהמצב משתפר בימים או בשבועות הקרובים, ייתכן מאוד שכן, אבל כרגע המצב עדיין לא פשוט. אם אנחנו נמשיך, כמובן גם GM משביתה עוד פעם חלק מהמסלולים, את, ה... את המסלולי אספקה, מסלולי הייצור, גם היא וגם פורד פשוט לא מצליחים לייצר מכוניות. הם מאשימים את הצ'יפ שורטג', מצד שני קטי ווד אומרת, חבר'ה, יכול להיות שהבעיה היא אחרת? יכול להיות שהירידה שאתם רואים בכמות המכירות נובעת מזה שאנשים פשוט רוצים מכוניות חשמליות ולא רוצים מכוניות מזהמות יותר וזאת הסיבה. אז נכון שאתם מאשימים את הצ'יפ שורטד שיש לו כנראה איזושהי השפעה אבל הוא לא כל ההשפעה. דרך אגב לזה מצטרף ודיברנו על זה בווידאו של אתמול צ'ארג' פוינט שעושה עמדות טעינה בכל ארה״ב ועכשיו גם קנתה חברה באירופה שמספרת על גידול בהכנסות, זאת אומרת שיותר רכבים טוענים, איזה רכבים יש בכבישים בארצות הברית, כמובן טזלה, דרך אגב, טזלה, אחת החברות היחידות שגדלה בכמות המכירות כל רבעון, והמכירות שלנו נפגעות כי היא יצרה שבבים משל עצמה, כי שרשרת האספקה, כי הביקוש עולה, אז שוק הרכבים ללא ספק נמצא בתקופה שכשנסתכל לאחור, לאט לאט אנחנו נגלה מה מסתירים מאיתנו ומה אומרים לנו, וכן... לוסיד שירדה בעקבות פקיעת מניות, ו-REE -E שהראיתי באותו וידאו על המכוניות שאני מוטרד, נחתכה מאז אותו וידאו ב-30%. אז לא, אני לא מנחוס של חברות, אני פשוט מסתכל עליהם ואומר את הדברים כמו שאני רואה אותם, מי שמעריך את זה יותר או פחות, it is what it is כמו שאומרים. טוב, בוא נמשיך. קטי ווד פותח, פותחת ETF חדש, ETF שידבר. בעצם על טרנספרנסי, ובכלל, הטרנספרנסי זה שקיפות, ובכלל חברות שהן חברות חיוביות לעולם, ולא חברות שליליות, יהיו שם אפל ונטפליקס, וצ'יפוטלה למי שלא יודע, שמכינה אוכל טרי לחלוטין, כל יום וכל הזמן, וקוינבייס, וטזלה, בקיצור, ומי לא יהיה שם, לא יהיו שם חברות הסיגריות, וחברות הנפט, והדלק וכולי, עוד הזדמנות בשבילה לקנות עוד מניות טזלה, ולהעלות כמובן, את הערך של מניית טזלה שלנו זה תמיד תמיד טוב. בואו נדבר על הגרף שהופיע בפאמנל, הגרף אולי הכי חשוב שנדבר עליו. ולפני שנדבר עליו בואו נדבר רגע על ה-SNP, על אותו ספיי. מה ה-SNP כמו שאתם יודעים עשה מתחילת השנה, מתחילת 2021, האמת אפשר פשוט לפתוח בטריידינג ויו פה, year to date 21% עלייה ב-SNP. מטורף, נכון? אם לא הייתם שמים את הכסף בבורסה, מה הייתם עושים? זה עוד לא הגרף הכי חשוב. בואו נדבר רגע כמה פעמים זה קרה. אז שימו לב, זה אחד מהחוקרים של המניות, יש לו חברת מחקר למניות ולמסחר וכולי, והוא בדק, והוא בדק כמה פעמים השנה התחילה כל כך טוב כמו השנה הזאת, כמו 2021. אז שימו לב, הוא הראה כמה שנים כאלה לאחור. ובעצם אפשר לראות שאומנם 2021 הייתה פגז עד עכשיו, לפחות למי שהשקיע ב-SNP, שזה דרך אגב בשאיפה מרבית הפנסיות של, של כולנו, או הקרנות השתלמות, אם תבדקו תגלו שלצערנו של, זה לא תמיד המצב, אז כן, אני ממליץ תמיד להצמיד אותם לבסיס הרחב ביותר, שזה ה-SNP 500, אני לא ממליץ, אני מביע את דעתי, כי אסור לי להמליץ, אני לא היועץ פיננסי, אבל S&P 500 זה בסוף 500 החברות הגדולות ביותר, והם השנה עלו ב-20%. אז כששואלים אותו, וכששואלים אחרים, ואפילו כתבתי לי את זה פה על פתק שאני לא אשכח, מה הם ממליצים ללקוחות שלהם להמשך השנה? אז הם אומרים כמה דברים. דבר ראשון, stay invested. stay invested זה אומר, תישארו מושקעים. אל תוציאו את הכסף כי זה עשה 20%. תמשיכו. למה הם אומרים את זה? כי ההיסטוריה מראה, ש11 פעמים, משנות ה-20 של המאה הקודמת, עד היום, ה-SNP עשה 20% ויותר. זה לא קרה פעם אחת, זה קרה 11 פעמים. ודרך אגב, 83% מהפעמים האלה, הוא המשיך לעלות לפחות עוד 4% להמשך השנה, וכן, יש אנשים כמו תום לי ואחרים שמאמינים שהוא הולך לעלות, ולכן הם אומרים, תשאירו את הכסף, אל תוציאו כי כסף בבנק, ראינו את זה אתמול מרוס גרבר, מאבד מערכו. אז לפני שנגיע לגרף הכי חשוב, משפט. משפט שסוחרים מכירים, והבאתי אותו פה. כי אני חושב שהוא חשוב והוא רלוונטי מאוד לגרף שנראה. והוא אומר ככה, The bigger the base, the higher in space. במילים אחרות, ככל שמניה עושה קונסולידציה בבסיס מסוים יותר זמן, ככה היא תעוף כלפי מעלה. ועכשיו, נגיע לגרף המעניין של היום. והגרף המעניין של היום הוא לא אחר מאשר ה-IWM, אותו ראסל 2,000, אותו מדד שמכיל את 2,000 החברות, הרבה יותר מרק ה-S&P 500, 2,000 החברות. ולמה אני מראה אותו? כי בעצם שנה שעברה, כל מי שהשקיע שנה שעברה והקשיב להרבה מאוד המלצות וכולי, ובעצם ראה תשואה מאוד יפה, כי אנחנו רואים ב-2020, תראו איזה יופי של עלייה, בעצם מתחילת השנה, אם לא הזזתם את המניות ממניות קטנות. למניות הגדולות ב-S&P 500, ראיתם שנה מאוד וולטילית עד עכשיו, לפעמים לא, עם לא הרבה רווחים, אפילו הרגשתם לא נעים, ולא ידעתם להסביר למה זה קורה, אז פה בערוץ אנחנו נבין למה זה קורה, כי בעצם חלק גדול מהמניות שאנחנו אוהבים, מניות הצמיחה, מניות של החברות החדשניות, הן עוד לא מספיק גדולות להיות ב-S&P 500, ולכן הן נמצאים באותו IWM, או, או מדד הראסל 2000, נמצא ב-2000 החברות, ושימו לב, איך אמרנו? The wider, the base. The wider the base, תראו מה זה, מינואר עד עכשיו נע בין 207 דולר ל-229 דולר, בעצם תנועה של 10%, עולה, יורד, עולה, יורד, לא יורד, כלום לא מתקדם לשום מקום. בינתיים ממוצע ה-200 מגיע כמעט עד עליו, ממוצע ה-100 נמצא עליו. במילים אחרות, ה-IWM, הראסל 2000, הוא הגרף הכי חשוב. למה הוא הגרף הכי חשוב? כי כדי שהשנה הזאת תמשיך ותעלה, או לא כ... ההערכה אומרת שבעצם אלו המניות, המניות ה-WM, המניות הראסל, המניות של שנה שעברה, הם אלה שיאיצו את המשך העלייה, הכסף יזרום אליהם, כי שמה נמצאות ההזדמנויות. ולכן זה הגרף, אולי הכי חשוב שאם תעקבו אחריו ותראו שה-IWM, הראסל, פורץ החוצה, תדעו שאנחנו בכיוון של ראלי לכיוון סוף שנה. וכן, כבר מדברים על זה. אתם זוכרים שהעלנו וידאו ואמרנו תיקונים וראלי ותיקונים? כן, כבר שומעים יותר ויותר קולות שאומרים, אולי יהיו עוד תיקונים פה ושם, אבל נראה על פניו שהכיוון הוא כיוון חיובי. ולמה זה? כי כל מי שפה עושה קצת ניתוח טכני ומסתכל על ממוצעים נעים, ואם לא, אני ממליץ להסתכל על וידאו שהעליתי על אינדיקטורים וכולי. אבל מי שמכיר פה ממוצעים נעים, הרבה מאוד מהמניות הקטנות נמצאות בכלל מתחת למאה, ממוצע מאה ימים. אולי אפילו מתחת לממוצע 200, מה שאומר שמאוד אטרקטיביות למשקיעים גדולים. משקיעים גדולים מסתכלים על ממוצע 200 וממוצע החמישים, זה התורה שלהם. מניות שנמצאות באזור הממוצע 200 ביניהם, הן מניות זולות וכדאי להיכנס ולהשקיע בהן כטרייד לכמה חודשים, לכמה שבועות וכולי. ולכן זה הגרף המעניין ביותר שלנו לחודשים הקרובים ואנחנו נמשיך ונעקוב אחר כמו שאנחנו רואים בסקירות השבועיות ובכלל, וגם אתם יכולים לעלות IWM או RASL 2000, מי שנמצא בגוגל פייננס, זה גם מופיע שם, אנחנו מראים אותו כל פעם בסקירות השבועיות. אוקיי, חברה ומניה שקניתי היום, והאמת, קניתי בזכות אחד החברים בקהילה שלנו, שבדיס צד את עינו ושיתף עם כולנו שבעצם מניית SOFI, שלדעתי חלקכם אפילו שאלתם אותי עליה בשבועות האחרונים בתגובות, נמצאת כרגע במצב שבו המק macd שינה את הכיוון לכיוון בוליש, בעצם הכחול מעל הכתום, ה-RSI בכיוון עלייה, אנחנו רואים ווליום עולה, והסתיימו כל פקיעות המניות שהיו שם לעובדים שמימשו את המניות, ובעצם כרגע, לפחות עד נקודת ההתנגדות הבאה, יש ל-SOFI אפסייד uh, של סדר גודל של 12% ויש לה uh, אם שמים סטופלוס, סטופלוס של 6% כלפי מטה לפחות מי שאוהב לשים סטופלוסים ובעצם אני היום נכנסתי בפוזיציה ראשונה לסופאי -So כשדרך אגב כשהיא תגיע לנקודת ההתנגדות הזאת אם היא, היא תתגבר עליה כלומר היא תגיע לאזור ממוצע המאה אני כנראה יגדיל את הפוזיציה עוד יותר למה היום עוד לא נכנסתי בכל הפוזיציה כי אני עוד לא בטוח שהיא סיימה את התיקונים שלו, ולכן אני רוצה להיכנס בצורה מדורגת, וזה בזכות חבר בקהילה, שנתן את, ה, את האור ואת הזרקור על זה ששים לב, המק-D הופך להיות בוליש, אז תודה, וגם אתם יכולים להיות חשופים לזה, פשוט תצטרפו לקהילה שלנו בדיסקורד, דרך אחת החבילות בפטריון, ותוכלו להיות חשופים לכל הדברים האלה. מי זה סופאיל, אם אתם שואלים מי זה? זה בנק. בנק אינטרנטי. שאפשר לעשות הכל, בעצם נקרא לזה הבנק החדשני, בנק העתידני, שאפשר לעשות הכל דרך אפליקציה, דרך אתר, אין לו סניפים. אנחנו מכירים את זה מישראל, יש כאלה בנקים, וגם בארצות הברית זה לאט לאט צובר יותר ויותר תאוצה. יש מעל שני מיליון לקוחות בסופה, הם... הם... מאפשרים כמובן להפקיד כסף, למשוך כסף, כל הדברים שאתם מכירים מבנק אינטרנטי, לא צריך אה, כמובן אה, אה, להרחיב על זה. מי שרוצה יכול להיכנס לאתר שלהם, sofai.com, ואפשר ללמוד ככה על החברה. אז זה אה, Sofai. בואו נדבר על הווידאו של אתמול. אין ברירה אלא לדבר עליו. אתם זוכרים שאמרתי לכם שמשהו קורה מתחת לפני השטח בקריפטו? אתם זוכרים שדיברנו על btcm? דיברנו על hot? בואו נראה מה קרה איתם היום. בואו נתחיל עם btcm. btcm התחילה את היום. באזור התשע וחצי, שבעצם כל מי שראה את הוידאו יכל לבחור להיכנס לפוזיציה, לא להיכנס לפוזיציה, אני יודע שחלק מחברי הקהילה נכנסו לפוזיציה, ופתאום בשעה, איזה שעה זאת? 1.44 נוסיף 7 שעות, 8.44, כנראה כשהתחילה התחזית בחדשות או משהו כזה, BDCM הכניסה להילוך שלישי ועלתה מאותה נקודה תוך כמה דקות עלייה, איך אומרים? פרבולית. ובעצם הגיע למחיר של 13.34 מ-9.58. וכן, אם אני אלך חזרה לערוץ שלנו, שמדבר על טריידים מוצלחים, אפשר לראות את גבריאל לדוגמה, שהצליח ליהנות מזה ולעשות יופי של תשואה על BTCM. וזה לא הכל, בואו נראה מה עשתה האט. שדרך אגב, כולם בערוץ ראו את זה, גם בערוץ היוטיוב, לא רק בדיסקורד. גם האט התחילה. את היום באזור ה-8.5 וקפצה לה די מהר לאזור ה-9.5 ואז התקררה חזרה, סך הכל עלייה צנועה של עשרה אחוז, אבל זאת גם עלייה מאוד יפה, ועלייה מאוד מאוד מעניינת. אז זה האט, וזה uh, BTCM, שניהם עשו עליות יפות מאוד. עכשיו אני רוצה להפנות את תשומת לבכם למניה או חברה שהאמת, אני לא השקעתי בה עד היום. לא, לא מצאתי סיבה. יש לי את המוצר שלה בבית, אבל לא מצאתי סיבה להשקיע בה עד היום. והאמת, היום, כמה דקות לסיום המסחר, פתאום נכנסה התראה מאוד מעניינת. איזה חברה זאת אתם שואלים? מכירים את IRBT או IROBOT, אותו עיגול שמסתובב בבית ושואב את השערות של הכלב שלי? נכון, IROBOT. למה זה מעניין? כי ב-344, שזה רבע שעה לסיום המסחר, 421 אלף דולר שולמו על פרמיות. שאיי רובוט הולכת לעשות תנועה כלפי מעלה של 11.5% היא תגיע למחיר 95% או לפחות זה מי שקנה את האופציה מעריך וכמובן היו פה כמה וכמה קניות והכסף החכם כמו שראינו בביטקוין גם כאן הכסף החכם מעריך שאיי רובוט בכיוון למעלה אז בואו נסתכל למה הם חושבים את זה אפשר לראות שהמק די בוליש, הווליום עולה ה-RSI מתחיל לעלות, תראו רק היום את התנועה של המניה הזאת בואו נשים רגע את הגודל של התנועה שלה בעצם הנר כולו המניה זזה בטווח של 4.6 אחוז כבר היום אנחנו יכולים ממש לראות את הנרות הירוקים ואת המומנטום מתחיל להיבנות ואתם יודעים מה? אני יכול להבין למה מישהו שם כל כך הרבה כסף אז לאיזה מחיר הם רוצים שהמניה הזאת תגיע? הכסף החכם רוצים שהיא תגיע ל-95 עד נובמבר, 95 מאיפה שהיא סגרה את המסחר היום, אם נסתכל, 95 זה 12.5% מפה, למה? כי היא נסגרה כבר קצת יותר נמוך. אז כן, את ההתראה הזאת כולנו ראינו בלייב, וכמובן אני ממש ממש מזמין אתכם להצטרף לקהילה. איפה שאנשים עוזרים אחד לשני להצליח, לא רק אבריאל הצליח אה, להביא אה, יופי של תשואה מ-BTCM, גם הילה וגם אחרים מהקהילה הצליחו כמובן, וכל אחד משתף את השני ברעיונות שלו כדי לייצר קהילה שעוזרת אחד לשני. אז כרגיל חברים, אני מקווה שסיפקתי לכם פרספקטיבה נוספת, ממש אשמח לראות אתכם פה בערוץ ביוטיוב, כמובן תרשמו לי פה בתגובות, אם, את, אם יש מניות ספציפית שהייתם רוצים שאני אשים לב אליהם, אולי אני אדבר עליהם, אולי גם אתם תסבו את תשומת לב הקהילה, כמובן ממש אשמח תפרגנו בלייק, תעבירו לחברים. הווידאוים האלה כל הזמן משתנים ומקבלים צביון אחר בהתאם לדברים שאתם כותבים לי. וכרגיל, מה עוד יש לי להגיד לכם, אם לא נרשמתם הזדמנות טובה, לעשות סאבסקרייב לערוץ. וכמובן להעביר את הפעמון להכל. חברים יקרים, עד הווידאו הבא. יאללה ביי.